תדברי אליה. זאתי מימי הכבשה של דניאל. מימי נורא אוהבת את דניאל. את יודעת, דניאל, שהיום הייתי בבית וכל היום חיכיתי לך. אני נורא אוהבת לתת לך נשיקות ולחבק אותך. אולי תספרי לי מה עשית היום? דניאלי, מימי מחכה שתספרי לה משהו. תספרי לה משהו. מה עשית היום? תגידי לה שאת אוהבת אותה. תגידי לה שאת אוהבת אותה. את התגעגעת למימי היום? כן? למימי הכבשה? נכון. איך עושה מימי? ואיך עושה הכלב שלנו? הוא נורון. דניאלי, את אוהבת את השיר אמא יקרה לי? בואי נשיר. אמא יקרה לי, יקרה, אמא יקרה לי, יקרה, אמא יקרה שלי, מאוד אוהבת אותי, מאוד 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 מאוד. אחייך אלייך, אחייך אלייך, אחייך, שיר קטן אשירה לך. נכון? שיר קטן אשירה לך, כי אני אוהב אותך. את זמרת מעולה. איזה עוד שיר את רוצה שנשיר? השפן הקטן שכח לסגור הדלת, המסכן וקיבל נזלת. לה נורן, לה לה לה, לה לה לה, לה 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 לה.